שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו צוללים לכמה מקורות מידע די מעניינים, שבמרכזם עומדת חברה בשם B-Agent והמותג שלה, Travelor. קיבלנו גישה לאתרים הרשמיים, תנאי שימוש וכל זה, אבל גם, וזה חשוב, לכתבות ודיונים ברשתות, LinkedIn, Reddit, מקומות שאנשים מדברים בהם. והמטרה שלנו היא באמת לנסות ולהבין מה הסיפור שם, כי נראה שיש פער בין מה שהחברה אומרת לבין כמה סימני שאלה רציניים שעולים ממקומות אחרים. נכון. יש פה מצד אחד הבטחה גדולה על טכנולוגיה, תיירות, הכנסה, ומצד שני, כמו שאמרת, חששות. אז בואו נתחיל רגע מהתמונה הרשמית, מה שהם מציגים. באתרים שלהם, bagent.com, travelor.com וגם האתר הישראלי, הם מדברים על מערכת פורצת דרך בענף התיירות. הרעיון הוא שאנשים, כאילו כל אחד, יכול להפוך לסוכן נסיעות עצמאי דרך הפלטפורמה שלהם. לבנות נכס אונליין מצליח, ככה הם קוראים לזה. כן, זה בעצם אתר תיירות אישי, כזה שהסוכן בונה ומקדם, והוא אמור להרוויח עמלות מהזמנות שנעשות דרכו. והם אפילו מביאים סיפורי הצלחה, יש שם סיפור של מישהו, ניר, מנתיבות, שמספר באתר על 2 מוצלחות כסוכן. אז על פניו זה נשמע, וואלה, מבטיח. לא. זה נשמע אטרקטיבי, אין ספק. במיוחד היום, בעידן הדיגיטלי. כשמסתכלים על התוכניות באתר שלהם, נגיד בפלנס, רואים שהמודל הוא שאתה קונה מנוי. סוג של חבילה כזאת. כדי לקבל גישה למערכת. בדיוק. כדי לקבל את הכלים הטכנולוגיים האלה, לבנות את האתר שלך, ולהתחיל, לפחות לחורן, לפעול כיזם בתחום התיירות. זו ההזדמנות כפי שהם מציגים אותה. אוקיי, סבבה. זאת הגרסה הרשמית. אבל כאן הסיפור מתחיל להסתבך קצת. כי כשאנחנו מסתכלים על המקורות החיצוניים, התמונה מקבלת צבעים אחרים לגמרי. למשל, יש כתבה בלינקדאין, הכותרת שלה שואלת בבוטות, B-Agent Review, is it legit or a pyramid scheme? זאת אומרת, האם זה לגיטימי או תרמית פירמידה? שאלה ישירה. כן, וזאת לא שאלה שנזרקת סתם. הכתבה הזאת וגם דיונים אחרים שמצאנו נגיד ברדיט, בפורום שנקרא NTMLM. NTMLM, כן. נכון, שם משווים את המודל של B-Agent וטראבלור למודלים של שיווק רב שכבתי, מה שנקרא MLM, וצריך להבין מה הבעיה עם MLM לעתים קרובות. שהדגש הוא לא על המוצר. בדיוק. הביקורת המרכזית, שמופנית גם כלפי B-Agent במקורות האלה, היא שההכנסה של הסוכנים תלויה לא רק, או אפילו לא בעיקר, ממחירת חופשות לתייר הקצה. אלא ממה? אלא מגיוס של עוד סוכנים חדישים לרשת, סוכנים שמשלמים כמובן את דמי המנוי האלה כדי להצטרף. רגע, אז מה שאת אומרת, לפי המקורות האלה, זה שהפוקוס הוא בעצם על הגיוס, שהחברה מרוויחה בעיקר מאנשים שמצטרפים ומשלמים כדי להיות סוכנים, ולא ממחירת חופשות אמיתית. זה בדיוק החשש הכבד שעולה מהמקורות האלה. הטענה היא שהמערכת בנויה ככה שהסוכן החדש, זה שקונה כמנוי, הופך להיות הלקוח המרכזי של החברה. הלקוח שמכניס את הכסף. ואז התייר, הוא משני. על פי הטענות האלה, כן. וזה מוביל לשאלה המרכזית, אם הסוכן הוא הלקוח העיקרי, אז מה המוצר האמיתי שנמכר פה? האם זו ההזדמנות העסקית עצמה? כלומר, אתה קונה את הזכות למכור את הזכות לאחרים. זה הכיוון. זה החשש שמובא שם. שהמוצר הוא ההבטחה להרוויח, בין היתר מגיוס נוסף. המקורות האלה טוענים שההכנסות הגדולות במערכת, לכאורה, מגיעות מהמנויים החדשים, ופחות ממחירת שירותי תיירות בפועל. וואו. זה מסביר למה הכתבה בלינקדאין השתמשה במונח תרמית פירמידה. כי במודל פירמידה קלאסי, הכסף של החדשים מממן את הרווחים של הוותיקים, בלי מוצר אמיתי באמצע. נכון. וכאן חשוב לי להדגיש, אנחנו מציגים את מה שעולה מהחומרים שסקרנו. אין לנו יכולת לקבוע פה מה נכון ומה לא באופן סופי. ברור, אנחנו מסתמכים על המקורות. בדיוק. אבל מה שברור זה שיש פער עצום בין הנרטיבים. מצד אחד, החברה מציגה את עצמה כפלטפורמה טכנולוגית חדשנית, שמציעה הזדמנות ליזמות והצלחה בתיירות, ויש לה גם עדויות כמו של ניר. מצד שני, יש מקורות חיצוניים, כמו הכתבה בלינקדאין והדיונים ברדיט, שמעלים דאגה עמוקה מאוד. הם טוענים שהמודל מטעה, ושהוא דומה למבנים עסקיים מפוקפקים כמו MLM או פירמידה. והחשש המרכזי שעולה מהם, שוב, הוא שהסוכן הוא בעצם הלקוח.
כן, שהסתרת מקום ההכנסה העיקרי. והפער הזה, בין ההבטחה הגדולה לבין החששות הכבדים האלה, הוא לב הסיפור פה לדעתי. אז אם אנחנו מסכמים רגע את מה שעולה מהמקורות שראינו על B-Agent ו-Traveler, התמונה ממש לא פשוטה. יש הבטחה גדולה מצד החברה על חדשנות והזדמנות בתיירות, ומנגד יש הזהרות וטענות חריפות ממקורות אחרים לגבי המודל העסקי, שטוענים שאולי, רק אולי, הסוכן עצמו הוא הלקוח העיקרי במשוואה הזאת. וזה משאיר אותנו עם שאלה קצת יותר רחבה, שאני חושבת שכדאי להתעכב עליה רגע. היא רלוונטית לא רק למקרה הזה. כן? כן. בעידן שלנו, עם כל ההזדמנויות האונליין האלה שצצות כל הזמן, חלקן נראות מדהימות על הנייר. איך בעצם אפשר לפתח חוש ביקורת? איך מבדילים בין מיזם לגיטימי שמציע ערך אמיתי, לבין מבנה שאולי נראה דומה, אבל בעצם בנוי על גיוס מתמיד של עוד ועוד אנשים שמשלמים כדי להיכנס? זאת שאלה מצוינת. מה הכלים שיש לנו כדי לבדוק לעומק לפני ששמים כסף, זמן, תקווה? בדיוק. אלו שאלות לשאול, מה לבדוק, במיוחד כשההבטחה נראית טובה מדי. זאת שאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו כשהוא נתקל בהזדמנויות כאלה, נקודה למחשבה.